הגיע לי הלוח ומעבד אפילו באותו יום. זה חברה שנקראת אונן. בחרתי אותה בגלל שהיא בין המותגים המובילים הסינים, ככה שאין חשש מבחינת תקינות או תאימות. מגיע עם שקית אנטיסטטית. איזשהו כזה ספור כזה. יש קובר לסוקט, אני יוצאתי אותו כי כבר התחלתי לעשות פה כדברים, לא עקיף. עם איזה דריזר זה מגיע, שני קבלי סאטה. איזשהו אחריות כנראה, עוד המדע ביפנית, חמניים. איושים. ברגים למערז. דיסק דרייברים. עוד מדריך ביפנית, לא שימושי. ומה שכן שימושי לי, עם כל השטויות האלו, זה משחת טרמית. בואו נראה לכם את הלוח עצמו. הלוח עצמו. רק שנייה, נדבר קצת. תשימו לב, הגיע לי פה הסימוס, הבטריה, הם הביאו אותה גם כן ביחד עם הלוח, אני חושב בדרך כלל שהם לא מביאים. יש פה את הלוגו של אונן. יש לנו פה PCI Express שלם כפול 16. יש לנו פה 2 קטנים שהם כפול 1. יש לנו פה 2 סלוטים לרן. זה עובד בדואל צ'אנל, זה למעשה... זה למעשה מודינג שהסינים האלו עשו לצ'יפ H61. שמתי פה רם DDR3 4GB 1600, לא יודע מי יעבוד, ננסה. זה כן הגיע עם הלוח, אתם רואים את הברקט הזה, הוא הגיע ביחד עם הלוח. זה כי יודעים שכזה בעייתי לוח X79, אז הביאו ברקט לתאם. שמו עם 4 ברגים. יש לנו פה שני, יש לנו פה USB 2, יש לנו PS2, יש לנו SATA 2, וזה מבחינת הלוח. גם על אני רואה על ה-VRM יש להם פה גם את הלוגו הזה. ובואו נראה לכם שנייה אחת את המעבד. זה מעבד E52630V1, זה גרסת OEM, איך אנחנו יודעים, לפי שרשום SRBKV, שזה לא בקיצור PS, אני רשום לך אקזמפל אינג'ניר. זה מבחינת הלוח, המעבד, זיכרון, אני מחכה, אני כן אעשה מודינג אולי לקירור של אינטל, אני אעשה לו עם הברגה, אולי חורים יותר גדולים שאני אוכל להתאים ואני אחסוך לי כסף וכל מקרות קירור. יש לי כבר בהזמנת ה-SSD, וספק שמצאתי ממש בדיל ממש ממש טוב, 1000 וואט, אני מקווה באמת שהוא יגיע, אם לא מקסימום מקבל החזר. טוב, נעדכן אתכם.